זהו, עברנו את החגים. אנחנו כבר אחרי החגים עכשיו. אני בוחרת לחיות השנה הזאת במלואי, למרות הכל ולמרות המלחמה. זהו, הגיע הזמן עכשיו שאנחנו נוחתות לתוך השנה, בעזרת השם יתברך, הוא גזר על כולנו עוד 395 ימים של בריאות ושל חיים. והשאלה היא, מה אני עושה עם כל השפע הזה שקיבלתי בחגים? איך אני בעצם עוברת את השנה הזו בפועל, בצורה שבה אני באמת אחיה את המהות האמיתית שלי, אני אגלה וממש את הפוטנציאל האמיתי שתמון בתוכי, כי עכשיו זה הזמן להפוך לבריאה חדשה. זאת אומרת, בכל זמן של החגים, ראש השנה, יום הכיפורים וסוכות, אנחנו עבדנו על הבחינה של יום הרת עולם, היינו בבחינה של הריון, עדיין לא יצאנו מכוח לפועל, אבל עכשיו ממש ממש זה הזמן לחיות את כל הדברים שחשבנו עליהם והשתוקקנו עליהם. וזאת השאלה, האם באמת השנה הזאת תהיה שונה? לאחוז במידת התשובה, זאת אומרת, זה לאחוז כל החיים, כל השנה, זה במידת השינוי, לא רק באלול ובעשרת עם התשובה, אלא ממש כל השנה בפועל, איך אני אשתמש בזמן שקיבלתי ליצור שינויים חיוביים שבהם אני חפצה לאורך כל השנה, ואיך אני אחיה בתוך המציאות השגרתית והחומרית עם נוכחות הבורא בלב שלי בפועל. שוב, בפועל, אנחנו עכשיו יורדים לתוך עולם המעשה, ואנחנו רוצות בפועל בפועל להגשים את כל אותם דברים חשובים מאוד שהתפללנו עליהם. אז בשביל לעזור לכם, אני פותחת את זה לכל הקהל, לכל הנשים המקסימות. כשאנחנו נכנסות לשנה בפועל, האם השנה הזאת תהיה שונה, זה תלוי עד כמה אני מוכנה להתאמץ וללמוד מהטעויות שלי ולהיות מסונכרנת עם הווייז הפנימי שלי, כי לכל נשמה יש את הווייז הפנימי שלה ומביא הספתי חיים, שעל פי הרמח"ל יש לכל שנה שליחות מיוחדת, יש תפקיד מסוים, יש תיקון מסוים, ולכל נשמה ונשמה יש איזושהי שליחות מיוחדת שנגזרה עליה בראש השנה. עד כמה אני אהיה מסונכרנת עם הווייז הפנימי הזה, ועד כמה אני אעורר את המנהיגה הפנימית שלי באופן שבאמת אני ייצור טרנספורמציה, אני אשתמש בזמן בשביל להתעלות, כי אנחנו רוצים, כמו שאמרתי בחגים, אנחנו רוצות כל שנה לעלות קומה. זאת אומרת, שאני מגיעה לחודש אלול השנה, אני כבר ארגיש שונה, ואני לא ארגיש שאני נופלת לתוך חודש אלול ואני בעצם אותה אישה ועדיין החיים שלי הם תקועים. אז באמת, בשביל לעזור לכולכן, לכל אנשים, לחוות שנה אחרת, אני מזמינה את כולכן בעצם לקורס התנסות בשיטה שפיתחתי, סול תרפי. ובשיטה הזו אנחנו, בעזרת השם, השנה הזו נעבוד על ריפוי עמוק מאוד של ארבע הקשרים שיש לנו בחיים, שזה בעצם הקורס שאני הולכת להעביר השנה הזאת, פסיכותרפיה יהודית. ובקורס הזה אני בעצם ילמד איך אנחנו משפרות את הקשרים שיש לנו בכל הרובדים. אז אני עכשיו אסביר לכם איזה קשרים, על מה אנחנו הולכות לעבוד ועל מה הכנסים האלה הולכים להיות. בעצם זה קורס התנסות, זה יותר מאשר כנס, זה פשוט קורסים, קורס שיעזור לכם לקבל כלים מעשיים לשינוי עמוק בכל השנה הזו. זאת אומרת שאם אתם תיקחו ממש את הכלים שאני אתן שמה, זה כלים פרקטיים, זה הולך להיות מלווה בספרוני הדרכה עם תרגולים. בקורס עצמו אני אתן תרגולים והדגמות, אני אעשה מדיטציות, אנחנו נעשה שם דברים מאוד מאוד משמעותיים, שבעצם החומר הזה ילווה אותך לכל השנה במידה ותשתמשי בו. זה יעזור לך להתעורר, למלא את הפוטנציאל שלך לכל השנה, להעמיק את הקשר שלך עם השם, לשפר את הזוגיות, לשפר את התפקוד ההורי שלך, למשוך שפע פרנסה לשנה החדשה, ותתחילי את השנה ברגל ימין, מתוך שאת מתחייבת באמת לשינוי אמיתי. שינוי שבאמת באמת יביא אותך לרמה אחרת של חיות ושל חיים, ותודעה גבוהה הרבה הרבה יותר, כך שכל מי שתהיה בקורס הזה, קורס התנסות בחינם לכל נשות עם ישראל, היא ממש תדאג על ידי ההפנמה של החומרים, ההקשבה לחומרים, לצמיחה וההתפתחות היומית שלך, לשינוי רגילים, לריפוי מערכות יחסים,
ולהפוך להיות כלי לשפע של החסדים של הבורא. אז אני באמת מזמינה כל אחת להשקיע בנשמה שלה, ללא עלות כספית. זה כן ידרוש לכם זמן לשבת, לשמוע, לא חייבים לשבת, אבל לשמוע בצורה רצינית, וכדאי מאוד גם לי לתרגל את הכלים שאני אלמד. ואני אדבר שם על הקשרים הכי משמעותיים, זאת אומרת, ארבעת הקשרים שבעצם הכי משמעותיים. אנחנו נתחיל דבר ראשון. בעצם תלמדי להיפתח וליצור קשר אישי ואינטימי עם הקדוש ברוך הוא, עם מי שברא אותך. שבאמת זה הדבר הכי בסיסי שיכול להיות. תחשבי שיש לך קשר אישי ואינטימי עם הקדוש ברוך הוא, שהוא כל יכול, שהוא אב הרחמן. זאת אומרת, איך שאת חווה אותו, איך שאת מציירת אותו, איך שאת פונה אליו, באופן כזה שאת יכולה להרגיש אותו כמי שאוהב אותך ללא תנאי, ומכיר אותך הכי טוב בעולם, ושליט בעליונים ובתחתונים, והוא בקשר אישי איתך ממש. איך הקשר הזה הוא בעצם מסייע לכל מערכות היחסים, על זה אני אדבר במפגש עצמו, אבל בוודאי שיצירת קשר נפשי עמוק, אינטימי עם הקדוש ברוך הוא, הוא יכול ליצור בתוכך העצמה פנימית אינסופית ממש, ואני אומרת את זה ממש מתוך ניסיון שלי, על ידי תרגולים מיוחדים, ובאמת להשתמש בזמן הזה בצורה נכונה, תוכלי ממש לחוות את החיים שלך אחרת לגמרי, וזה השינוי הכי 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 שורשי. ואני אלמד אתכן את הכלי שעזר ועוזר לי, ואני כבר מתרגלת אותו כ-25 שנה, בני לך תיבה וינצלי מהמבול. זאת אומרת, איך את בונה לעצמך תיבה, במילים שלנו, בשפה שלנו, זה חדר ממד פנימי, בתוך הלב, בתוך התודעה, מקום ששם את יכולה לברוח באופן חיובי מכל המבול שכן שוצף וקוצף ככה מבחוץ, כל החדשות וכל השערות וכל החילופי המקרים והסיבות, שכל המתרגשים ובאים לעולם חדשות, מסעירות חדשות שהן בעצם סוחפות אותנו למבול. כל שנה יש מבול מסוים, לא דווקא פיזי, אבל מבול שמבלבל אותנו מהשליחות שלנו. אז מה הכלי שעוזר לי ועוזר לכל התלמידות שלי שמתרגלות את זה? שכמובן מושתת על ספרי קודש, כל מה שאני ממדת מושתת על ספרי קודש, שיעזור לך לבנות בחיים שלך, לבנות בשנה הזאת, יישוב הדעת בתוך כל הבלגן, שקט פנימי, ריפוי רגשי, חיזוק והעמקת הקשר עם הבורא. איך בעצם להיות הפסיכולוגית של עצמך בחיבור עם הבורא, שזה דעתי הדבר הכי יקר בעולם. במקום להצטרך אינסוף של טיפולים, יש לך אפשרות לגשת אל הריפוי עצמו, אל הקדוש ברוך הוא, הפסיכולוג הכי הכי טוב שיש. ואת זה אני כבר אלמד השבוע בכנס הראשון של מתוך הקורס התנסות, אז כדאי מאוד מאוד לא לפספס את זה. זה בעצמו, רק אם תתרגלו את זה, זה כבר ישדרג לכם את החיים מאוד, ובאמת צריך לדעת איך לעשות את זה, מה לעשות שמה, איך להשתמש בזמן הזה, איך לבנות את תיבת נוח הפנימית שלכם, כדי שהיא תוכל ממש להיות כמו שכתוב בפרשה, עם חלון מאוד מאוד גדול וצוהר תעשה לתיבה. זאת אומרת, האור של השם יוכל לחדור דרך החלון הזה ולרפא את החיים שלך. אחר כך יש לנו את הקשר עם הבריאה בכלל. זאת אומרת, מה זאת אומרת הקשר עם הבריאה? זה בעצם כל אחת ואחת יש לה את המסלול החיים שלה, ויש הרבה דברים בתוך המסלול החיים שבעצם אין לנו עליהם שליטה. למשל, איזה משפחה אני נולדתי, כן? על זה בדיוק אנחנו נדבר בפרשת לך לך, כי בפרשת לך לך הקדוש ברוך הוא קורא לכל אחד מאיתנו ללכת לו מבית אביו, כן? מרציחה מלמתיך בית אביך, כאילו משלוש קליפות שהן לא נותנות לנשמה להעיר, ולעלות מעל הטבע, ובעצם לרפא את הקשר שלי עם מסלול החיים שלי, והנהגת הבריאה וההשגחה הפרטית עליי. אז יש בתוך זה דברים שהם לא בשליטתי, ויש דברים שאני יכולה כן לשנות את ההנהגה איתי. אז אנחנו שם בעצם נדבר על ריפוי הקשר שלי עם מסלול החיים שלי, איך אני בעצם יכולה להפוך להיות מעבדה ליצור אור, לא משנה מה שעובר עליי, לא משנה מה עבר עליי, למרות הכל
אני אעלה מעל הטבע, אני אעלה מעל הטראומות, מעל המשברים, ואני אהפוך להיות מגנט לשפע החסדים של הבורא. לפתח תודעת שפע. תודעת שפע זה גם ברובד הכלכלי, שכל אחד בעזרת השם תהיה, אנחנו בדיוק נעשה את זה כשאנחנו מתחילו, המפגש הזה יהיה בדיוק כשאנחנו נתחיל לבקש על הגשמים, משיב רוח מורה דגש ומתן תלמותה לברכה, אז אני אדבר שם על איך בעצם אנחנו יוצאות מחוויית הישרדות שהיא נוצרת מתוך המסלול החיים שלנו, מתוך התרומות שחווינו, אז אנחנו מפתחות כל מיני תגובות הישרדותיות, חשיבה הישרדותית ומצומצמת, אז אנחנו נלמד איך לחוות את החיים מתוך הגשת שפע אינסופי, מלאות וסיפוק, ועל ידי החיבור לשפע הפנימי שבתוכך, תוכלי להרגיש מבורכת בכל זמן ובכל מצב, וגם לשחרר את ההתניות לשפע, לא משנה. סליחה. לשחרר את ההתניות לאושר, לא משנה עם איזה מסלול חיים את מתמודדת, כמה קשיים, כמה כאבים, ושוב אני אומרת את זה מתוך הניסיון שלי, עם התמודדויות שלי, לא משנה עם איזה כאבים ואובדנים את מתמודדת, את יכולה לבחור בחוויית חיים מלאת אושר ושמחה. אחר כך אנחנו בעזרת השם נעבוד על הקשר עם הברואים במפגש השלישי. אנחנו נעבוד על איך להיות קרובות לכל מי שאנחנו אוהבות, ואיך לשפר את התקשורת ובעצם ליצור הרבה יותר שיתוף פעולה וקרבה עם האנשים שחשוב לי להרגיש שיתוף פעולה מצדם, הדדיות מצדם, איך אנחנו נרפא את המערכת יחסים הזוגית וההורית שהיא מאוד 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 מאותגרת בימים האלו, מתוך עבודה עמוקה ושורשית על מערכות יחסים שלך עם הבורא, עם מסלול החיים שלך ועם עצמך, תוכלי גם לשפר את המערכות יחסים בחיים שלך ולהרגיש הרבה הרבה יותר רגישה, מכילה, נוכחת, וגם לדעת להגן על עצמך, לדעת להציב גבולות, לדעת איך לנקות רגשות שלילים, מצד אחד להיות אסרטיבית, מצד שני להיות חמה יותר, זה דברים מאוד מאוד חשובים שאני אדבר עליהם בעזרת השם במפגש הזה. והמפגש האחרון בעצם היה אמור להיות ראשון, אנחנו הולכים לפי הפרשיות, אנחנו הולכות לרפא את הקשר שלנו עם עצמנו, שזה מערכת יחסים הכי הכי חשובה להתייחסות לעצמך, אבל היא גם מושתתת על איך שאני מתייחסת לברוא, איך שאני מרגישה את הקשר עם הברוא, אז לכן המפגש הראשון הוא באמת מרכזי. אבל ברגע שאת תרפאי את היחס שלך לעצמך, את תחווי אחרת לגמרי את כל מערכות יחסים בחיים שלך, פשוט הכל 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 ישתנה. ברגע שאת תלמדי להכיל את עצמך, להיות נדיבה לעצמך, להיות אמפתית כלפי עצמך, להיות בחמלה עצמית, לצאת מקורבנות, לצאת מרחמים עצמיים, וממש להיות לוחמת האור, ככה אני קוראת לזה, ללחום בחושך של החיים שלי, בחושך הפנימי, ולדעת איך אני עושה לעצמי טוב, איך אני מתחברת לנשמה שלי, איך אני יוצרת חוויה פנימית עמוקה, שבה אני מחוברת לשליחות הייחודית שלי, ואני שמחה בה, ואני מתחברת לכל האהבה והמהות הפנימית שלי, שהיא מאוד מאוד טובה, פשוט לחיות בהרגשה טובה עם עצמך, זה דבר הכי בסיסי בעולם, לדעתי. אז אחרי, בעזרת השם, אחרי הכנסים, אחרי כן, הקורס הזה, הקורס התנסות, לאחר הקורס התנסות, אנחנו נפתח את הקורס השנתי בחודש כסלו, חודש שבו נולדתי. אנחנו הולכות, בעזרת השם, לפתוח את הקורס השנתי שיכשיר אותך להיות כזו שיכולה לטפל בחיים שלך ביסודיות. זה גם יכול לעזור לך לרפא את עצמך, זה גם יכול לעזור לך לרפא את בני המשפחה, וגם לעזור לך בקליניקה, מי שעוסקת כבר בתחום הטיפול, יכולה לקבל כלים נוספים, לעבור באמת תהליך מהפכני משנה חיים ממש מהקצה לקצה, באופן שאת לומדת מפנימה ומיישמת, זאת אומרת זה לא רק נשאר בתיאוריה, אלא ממש לחוות באמת את החיים אחרת, אז מי שזה מעניין אותה מוזמנת, להצטרף אלינו לקורס התנסות, כל אישה בעצם מוזמנת, אפשר גם להזמין עוד חברות, לתת להם את המתנה הזו, מדי שנה אנחנו עושות את זה, לזיכוי רבים, וברוך השם, מדי שנה נשים שהיו בקורס התנסות הזה, קיבלו המון המון כלים למהלך השנה, ונתרמו מאוד, אז מי שהייתה כבר ונתרמה, מוזמנת גם להגיב פה לסרטון, ומי שמגיע, תגיבו, תסתכלו בקישור למטה, יש את כל הפרטים,
אפשר להירשם בחינם, ממש בחינם, ונתראה שם, וביחד, בעזרת השם, נלמד להיות מעבדה לייצור אור. אז בואו יקרות, אני מחכה לכם.